לעסוק בנושא הזה. צהריים טובים לך, ישראל פרידמן. צהריים טובים, שאול. אתה שייך לצוות לתת מקום. מה מטרת הצוות לתת מקום? כן, מטרת הצוות לתת מקום זה להביא ליחס טוב בינינו בנהיגה, באמת כדי להגיע הביתה עם חיוך על השפתיים. כן, אבל אתה יודע, זה דבר פשטני מאוד מה שאתה אומר. להגיע הביתה עם חיוך על השפתיים, אפשר להגיע גם אם שומעים איזו בדיחה טובה או איזה שיר טוב ברדיו. למה אתה מתכוון? אני מתכוון שאנחנו צריכים, כל מה שאנחנו, כשאנחנו נמצאים בנהיגה, אנחנו בסך הכל נמצאים במערכת יחס בינינו. תלוי איך אנחנו מתייחסים לנהגים שמסביבנו. אם אנחנו מפגינים כלפיהם יחס של התחשבות, של דאגה, אם אנחנו נותנים להם מקום להשתלב בכביש, אם אנחנו נותנים להם להגיע לעבור נתיבים כמו שצריך, לאותת כשאני רוצה לעבור נתיב ולא לקחת כמובן מאליו כשאני מאותת, אז מגיע לי. קיצור, לתת מקום לאנשים לנהוג בצורה נעימה. שמת לב, אתה אומר אם ואם ואם, זאת אומרת שאנחנו לא עושים את זה. בהחלט שלא עושים את זה. אז מה אתם עושים בכדי שכן יעשו את זה? שאלה נפלאה. אנחנו פשוט עורכים כבר הרבה שנים, ערכנו עד שהגיע הקורונה לצערנו, בארגון מאוד גדול, ארגנו סדנאות לנהגים. שבהן פשוט הבאנו את הנהגים בהדרכות איך להגיע למצב שיהיה לי רצון, שהרצון שלי יהיה כן להביא את הדבר שאנחנו מדברים עליו, כן להתחשב באחרים, מה זה ייתן לי כשאני אתחשב באחרים. אני אתן לך דוגמה פשוטה מאוד, פקקים, למשל, כן. אני לא שומע אותך. אני שומע אותך, אבל דבר. כן, אוקיי, מצוין. אז אני אומר למשל פקקים. יש לנו מצב של פקקים בכבישים, דווקא הפקקים הגדולים ביותר מתקיימים בכבישים המהירים, כביש 6, כביש 1, כנגד כל היגיון. אין שם שום רמזורים ושום דבר. מחלפים, כמו שנאמר לנו על ידי המומחית הזאת, גם אתה ציינת את זה, מושקעים בהם מיליארדים. ועדיין יש פקקים, כנגד כל היגיון. ואני אספר לך עוד אנקדוטה מאוד קטנה. כשאתה עובר מחלף, פתאום קורה איזשהו נס. מה קורה? פתאום הפקק הזה נעלם. למה זה קורה? מסיבה אחת פשוטה. כי אנחנו לא נותנים לאנשים שבאים מהמחלף להשתלב בכביש. כי אני רוצה להגיע יותר מהר, ואז אנחנו נדחפים, ולא נותנים מקום, כמו שאנחנו אומרים לתת מקום, לא נותנים מקום לאנשים להיכנס, ואנשים לא יוותרו, הם חייבים להגיע למקום שהם רוצים להגיע אליו, ואז הם נדחפים, ואז נוצר פקק. תתאר לך שאתה רק תעצור לרגע, ותן למישהו אחר להשתלב, כמו בריצ'ראץ'. אתה יודע איך שעובד ריצ'ראץ'. ריצ'ראץ' אתה יכול להניע אותו כמה שאתה מהר, ובגלל שהדברים משתלבים, הדבר עובד כל הזמן. ככה גם יכול להיות המצב בכביש. רק במחשבה, איך אני יכול לחשוב על מישהו אחר, חוץ ממני. זה הכיוון שלנו. כן, אבל אתה אמרת שאתם עושים סדנאות. יש לכם גם הוכחות שכל מי שבא לסדנה בסופו של דבר יפנים את הדברים ושיפר את ההתנהגות שלו על הכביש? תראה, יש לנו הרבה מאוד משובים. אינדיקציות, יש לכם? כן, כשאנחנו עושים סדנה כזאת, בסוף הסדנה אנחנו עושים משובים. ומשובים האלה אנחנו לומדים איך אנשים יוצאים מהסדנה, ובהמשך אנחנו גם מקבלים משובים במכתבים, יש לנו לא מעט מכתבים, אנשים שאמרו, תשמע, מה שדיברת, כאילו שזה נראה לי, כאילו שזה לא מציאותי, אבל ברגע שמישהו נתן לי מקום בכביש, איזה שמחה זה הביא לי בלב, ואיזה שמחה זה נותן לי בלב. כלומר, ההתנהגות שלי נובעת מהיחס של האחרים כלפיי, וכשלי כלפיהם. זה מוכח בשטח. זה לא דברים כאילו באוויר. אני בהרצאות שלי, גם אני מופיע בהרצאות בצבא כמרצה אורח,
ואני אומר לאנשים, אל תאמינו מה שאני אומר, תנסו את זה בכביש. כן, אבל אני רוצה לשאול אותך, הרי אנחנו יודעים שמשרד הרישוי, משרד התחבורה, במסגרת האכיפה, לוקח את האנשים לקורס נהיגה מונעת, מה שאומר למי שיש נקודות. האם למעשה מה שאתם עושים זה לא מקביל לזה? תראה, מה שאנחנו עושים זה לא מקביל לזה, כי אנחנו לא לוקחים אנשים שעברו עבירות. אנחנו לוקחים אנשים שיש להם כוונה לשנות את היחס שלהם כלפי אחרים. עוד דבר קטן, הלוואי והיינו נותנים לנו מקום, הלוואי והיינו נותנים לנו מקום להגיע למקומות כאלה שבאמת עושים נהיגה, מה שנקרא, אחרי נהיגה מונעת, מה שאתה אומר, נכון מאוד. אבל אני הייתי רוצה להציע דבר פשוט. למה לחכות שבן אדם צריך לבוא ורק כדי להדריך אותו? בואו נקיים הדרכות. היום מושקעות מיליארדים בכבישים, בתשתיות, במה לא. תנו קצת כסף, אני לא אומר הרבה, אבל קצת כסף לנהגים באופן קבוע. להדריך אנשים בסדנאות, ויש תוכניות מובנות והדרכות בדיוק איך להגיע שהיחס בינינו בכביש ישתנה. כי מהיחס הזה נובעות גם התאונות לצערי הרב. ואני רוצה להגיד לך עוד דבר קטן. התאונות רק הם פן אחד במה שקורה בכבישים. בעיקר מה שקורה בכבישים כשבן אדם יום יום נמצא בפקקים וחוזר הביתה, ואני מציין את זה גם בהרצאות בצה"ל, או מגיע לבסיס, אותו מפקד שמגיע לבסיס, אין לו סבלנות לחיילים. ולאבא שמגיע הביתה, אין לו סבלנות לילדים ולאישה. אז זה גורם לנו פגיעה נפשית, לא רק גופנית. לזה אין הדרכה. לא משקיעים בהדרכות, לא משקיעים בנהגים, בקיצור. משקיעים בתשתיות, משקיעים בעקיפה. ואנחנו יודעים שמענישה אפשר להגיע עד גבול מסוים. מעבר לזה זה לא עובד. טוב, עכשיו אלה ששומעים אותך עכשיו, ורוצים ללכת ולהצטרף לסדנה שכזאת, מה הם צריכים לעשות? יש לנו אתר פייסבוק. יש לנו פייסבוק שקוראים לו לתת מקום. כל אחד שמעוניין בנושא הזה, הפייסבוק הזה פתוח לכולם. אנחנו גם שם מפרסמים את ההדרכות שלנו, את ההדרכות שעשינו, את הדברים שאנחנו רוצים לפרסם, את הרעיון שאנחנו רוצים לפרסם. כל אחד מוזמן להיכנס לשם, להירשם ולהגיד שהוא רוצה להיפגש. אנחנו, הצוות, מוכנים להגיע מאילת ועד דן, ואני לא מגזים. בכל מקום שיקראו לנו, אנחנו מוכנים להגיע, גם לבתי ספר, גם להכל. אבל זהו, זה מה שאני יכול להגיד לך. כמה שנים אתם פעילים? אנחנו פעילים כ6 שנים כבר. אתה מרגיש שאתם עושים משהו לטובת העניין? כשאתה שומע שבמחצית הראשונה של 2021 יש גידול כל כך רב במספר ההרוגים לעומת 2020 בתקופה הזאת, מה זה עושה לך? זה עושה לי כאב בלב, ממש. ואני כואב את המשפחות, כואב את החברים שלהם, כואב את כל הסביבה שנפגע מזה, אבל אין לי מה לעשות בזה. אין לי מה לעשות כשבן אדם לא יודע בעצם, אני אומר בצורה מאוד פשוטה, לא יודע איך להתנהג בכביש. נהגים לא יודעים איך לנהוג, ואני אומר את זה קטגורית. לנהוג בכביש זה לא להחזיק הגה. לנהוג בכביש זה לא לעבור מנתיב לנתיב. לנהוג בכביש זה להתחשב באחר. וברגע שתהיה התחשבות באחר בכביש, גם התאונות הדרכים ירדו בצורה דרסטית, בצורה משמעותית. זאת אומרת, זה אורך רוח וזה סבלנות וכדומה. זה לא רק, זה צריך ללמוד. זה לא בא באופן טבעי. רגע, אתה נתת קודם דוגמה, וזו דוגמה מעניינת על אדם שנוסע ונתקע בפקקים, והוא עצבני, ואחרי זה הוא בא לצבא, אז הוא עצבני בצבא מול החיילים, או הוא בא הביתה, אין לו סבלנות לילדים. אבל יש גם את הדרך ההפוכה, שמי שמגיע לכביש כאשר אולי הוא עצבני מהבית, והוא לא שקט בבית, ולא טוב לו בבית, והוא רב עם האישה לפני שהוא יצא, או להפך, או שהאישה רבה עם הגבר. האם יש כאן השפעות משני הכיוונים? בהחלט שכן,
בהחלט שכן. בן אדם שמגיע עצבני לכביש, מראה את זה גם בכביש, ללא ספק. אלא, תראה איזה נס קטן קורה. ממש, נס. אני בא עצבני לכביש, ואני צריך לעבור נתיב. אני בעצבים, אני נדחף. ופתאום אתה רואה, פלא, זה שלידי אומר לי, בבקשה, אני מכין לאנשים מקום. הוא עשה לך את היום. הוא עשה לך את היום. פתאום היחס שלך משתנה. עם כל העצבים שבאת, אתה אומר, שמע, וואלה, יש יחס אחר. כן. בדיוק, הדברים האלה, תתאר לך מצב שנותנים לך מקום בכביש להשתלב. איזה הרגשה זה נותן לך? איזה הרגשה זה נותן כשאתה נותן למישהו מקום בכביש? סתם, אני אומר, הנקודה הקטנה הזאת, שאתה נותן למישהו להשתלב בנתיב, אתה פתאום רואה את העיניים שלו נפתחות. איזה פלא. וזה מה שאני אנחנו גם רדיו חברתי, ורבים שומעים אותנו, ואם אנשים רוצים לפנות עכשיו ולזמן אתכם, לשמוע הרצאה, אולי לייעל את הנהיגה שלהם, מה הכתובת? קודם כל, יש לך את הטלפון שלי. עזוב אותי, אני כאן לא הגוף המקשר. אני נותן לך את הבמה ברדיו לומר לאנשים לאן לפנות. לפנות בפייסבוק, יש לנו פייסבוק לתת מקום, שם אפשר למצוא אותנו. כן, וזאת אומרת, מי שפונה אליכם, אתם יוצרים קשר ונענים לבקשות. לגמרי. זאת אומרת, כמובן שזה צריך להיות, תראה, אם זה בן אדם פרטי, אז נדבר איתו אחד על אחד. אם זה יהיה גוף, כמובן שלא נבוא לגוף, נארגן את המקום, נבנה סדנה. יש לנו סדנות בנויות, זה לא צריך לבנות. נקיים את הסדנה, אבל בריבוי, אני אומר, מה שאתה עשית, שאול, פשוט פתחת מקום לאנשים לראות שיש מקום חוץ מאכיפה, וחוץ מלכעוס אחד על השני בכביש, יש מקום לבוא וללמוד, ממש צריך ללמוד את זה, גם אני למדתי את זה, גם החברים שלי שאיתי למדנו את זה, אחד מהשני, ומדוגמאות, ללמוד איך אנחנו יכולים להביא את המצב למקום טוב לכולם. בלי קשר אם אתה כזה או מבוגר או צעיר, לא משנה. גם אופנועים צריך להדריך אותם. אופנוע שנוהג צריך להדריך אותו איך לנהוג. אופניים חשמליים, אף אחד לא ידריך אותם. זרקו אותם לשטח ואומרו, תיסעו. איזה חוקים? אף אחד לא אמר להם. ככה, מותר. זה לא צורת התנהגות בכביש. ישראל פרידמן, אני חושב שאתה השמעת כאן דברים בעלי ערך. אני מודה לך מאוד שהתארחת כאן, ואני מקווה מאוד שתמשיך לעשות דברים טובים, ותמשיכו אתם צוות לתת מקום, לפעול למען שקט בכביש, הורדת מספר תאונות הדרכים והפחתת ההרוגים מתאונות דרכים. אמן. תודה רבה לך. שאול.